אנשים חושבים שהם יודעים מה זה פוליטיקה, אבל הם לא. היום תגיד ש"ס לאנשים, ישר הם חושבים עצרות, בנייני האומה, שלטים בכל הארץ, ישר הם חושבים דרעי, חושבים ערן או אלי אישי. אבל זה לא האמת. לפעמים הקדוש ברוך הוא שם רעיונות גדולים אצל אנשים קטנים. ובתכלס, כל מפלגה מתחילה ברגע אחד של מישהו שנמאס לו. שנמאס לו ומחליט לשנות. זה היה 60 יום הבחירות, ואני הייתי אז בן 47. בעצם. אני רוצה לדעת, איפה המורה של הילדה שלי? מי זאת המורה שלה? מי זאת המורה שלך? גברת רוזנצוויג. גברת רוזנצוויג, איפה היא? יוד 2. איפה זה? בואי. את גברת רוזנצוויג? כן. את יכולה להסביר לי למה עשית את זה? הייתה איתה איזו בעיה מיוחדת, היא התפרצה בכיתה, דיברה בשיעור, העתיקה במבחן משהו? את בכלל יודעת למה זה קרה? לא, אני לא יודעת. אז מי יודע? אולי רכזת השכבה, גברת נויברט. נויברט. את נויברט? כן. אז אולי את יכולה להסביר לי למה זרקו את הבת שלי בפעם השנייה תוך שבועיים. גברת אסתי ממן היקרה שלך נראתה ביום שישי בערב בחברת שלושה בחורים מישיבת אור תורה. לא קוראים לי אסתי ממן, קוראים לי חלי כהן. אסתי ממן היא מיעוט 3. מר כהן. אני דורש לדבר עם המנהלת. גברת בלומיטל לא יכולה עכשיו, היא בפגישה חשובה. פגישה חשובה, בואי נראה. מר כהן, אנא ממך, אתה תיכנס, אבל תן לנו 5 דקות לפני לעדכן אותה. 5 דקות התחילו. כן. מר כהן, אני מבינה שאתה נסער מזה שהבת שלך לא רשומה יותר בבית יעקב. מה זה לא רשומה יותר? זה מילים יפות לאהבתם אותה. כן, לכל דבר סיבה אצלנו, מר כהן. בואי נשמע. הבת שלך נמצאה לא מתאימה לערכים של בית יעקב. למה? נודע לנו ממקור מוסמך שיש לכם טלוויזיה בבית? זה שטויות, לנו יש טלוויזיה בבית. אני בן תורה מבטן ומלידה, לא הייתה לי טלוויזיה ולא תהיה לי טלוויזיה. הלאה. ועוד נודע לנו ממקור מוסמך שהבת שלך נוהגת להסתובב עם שסע וחצאי ג'ינס, ולפעמים אחרי הלימודים אפילו בלי גרביים. אולי תבדקי את המקור המוסמך שלך. את רוצה לבוא עכשיו אליי הביתה לבדוק חצאית אם יש בכלל דבר כזה? לא. נו, אז אני עוד לא שמעתי סיבה טובה, גברת מנהלת. הבת שלך לא מתאימה לכאן. זה פשוט עניין של התאמה. מה זה עניין של התאמה? רגע, ציונים טובים יש לה, נכון? ברוך השם, מה את אמרת לי? אז מה, היא עשתה משהו או לא עשתה משהו? שמע, אני רוצה לספר לך סיפור. כשאני הייתי צעירה, אני מאוד רציתי להתחתן עם בחור כלשהו, תלמיד חכם. הייתי מאוד רגשנית, אני מודה. אבל כשבאתי לאימא שלי, היא אמרה לי, גברת בלומנטל, הוא לא מתאים לך. זה רק עניין של התאמה. לפעמים לא מוצאים את הדבר הספציפי שלא מתאים. זה פשוט לא שייך. לא שייך? לא שייך. אכן, מר כהן, הבת שלך לא שייכת לכאן. תקשיבי לי טוב, רבקה. או שאת מחזירה אותה עכשיו לפה לאלתר, או שאני מבטיח לך שאת תצטערי על זה. מר כהן, החברה החרדית הסכימה לארח אתכם כאן. אל תבגדו בהכנסת האורחים שלה. יהיה לזה מחיר. אני אגיד לך למה את זרקת אותה, רק בגלל סיבה אחת. בגלל שהיא ספרדיה. בגלל שהיא פרנקית. אז אני מבטיח לך, את עוד תביני טוב מאוד איזה מין ספרדי זה יעקב כהן.